מה זה, אייזנברג? מה אנחנו עושים בסרוטונים? הטיפשים משדרים פה את הסדרה שלנו! יד! אי! וואו! אייזנברג, מה קרה? פוטצת את הכור! מה? פיצצתי את הכור? בוא נלחץ על קונטרול סט! 31 שנה עברו מאז אותו לילה. הלילה שאחריו... כבר שום דבר לא נראה אותו דבר. הגיע הזמן לספר מה קרה ברביעי לשמיני 1988 בעיר פתח תקווה. היו שלום לדידיי. בבקשה, חיים של איציק. עשיתי לך תה אלגרי של המבוגרים כמו שאתה אוהב, אייזנברג. שמת סוכר? בטח, 1.5, מה זאת אומרת? מה, אני ילד, לא מכיר אותך? מה חצי כפית? למה, עם כמה אתה שותה? 9! אבל נגמר הסוכר, נשמה שלי, מה אני יכול לעשות? בסדר, מה אתה עושה רעש? איך לשכנים הרוסים החדשים אצל מעקיצה? למה יש שכנים בעיר פתח תקווה? שכנים? כן, השכנים הרוסים. רוסים? רוסים? שכנים? שכנים? רוסים? שכנים רוסים? סוכר! צוקר. אם אתה צריך צוקר, אבקש ממנו צוקר. בוא, בוא, בוא כבר, בוא, בוא יטיפש. אתה מריח משהו מוזר? אני כלב! אני כל הזמן מריח משהו מוזר! כלב בלי מוח. יט! מה מצב לכם, ירוסים? יש לכם אולי סוכר? סוכר? תיבלה, תתפנים משהו מוזר. תתקח לי לבוא, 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 בליסקרוביות יביה. אז אם דרך מה הם אמרו? בליסקרוביות יביה! מוצאי, בליסקרוביות יביה! בליסקרוביות יביה! תהיתיר איתם! בליסקרוביות יביה. דינבר, אתה יכול לתמור אליך פה? כן, רבי. הם מקימים קור בעיר פתח תקווה. ראיתי את הסרט בנטפליקס. זה ב-HBO, יא טיפש! תקשיב טוב. חייבים לעצור אותם לפני שהם פתחתים ועטלים ולעבוד ואנשים יוכלו פה פלשבקים ובלאגנים של כל מיני קרינה רדיו-אקטיבית, אחי. יט! זה יותר גרוע ממה שחשבתי. תראה כמה רדיו-רדיו-אקטיבי יש פה. מה? לא שומע! אמרתי שלא תוריד את המסכה, יטפש! מה זה אומר? אני זרה אוביודימיה! אל תדאג אחי, חצי דקה אנחנו יוצאים מפה. צלם אותי כאילו אני לוחץ פה על הכפתור האדום שיהיה אותנטי. מה קרה, אייזנברג, מה קרה? פוצצת את הכור, יא טיפש! אז מה עושים? בוא נלחץ על קונטרול זד! אין קונטרול זד! נחשפנו! נחשפנו למה? לקרינה רדיו-רדיו-אקטיבית? פאק מי! מה זה אומר? חשיפה לחומר הרדיו-אקטיבי גורמת בשלב הראשון להזיות פלשבק מספר אחד. מי אתה, יטבש? רב"ט במילואים איציק קוברה, חייל ביחידה להרחקת כלבים. אין לי ברירה, אני צריך לראות בך למה אתה רדיו-אקטיבי. איך הגעת למסקנה הזו? אתה כלב מדבר? אז למה אתה מחכה, יטפש? תראה בינו! נו, מה קורה? למה אתה לא יורד? אם מישהו שואל אותך, אתה חזוקה, והקרינה הפכה אותך לכלב. אי! אי! ועכשיו, על מנת לא לחשוף את דבר הקרינה, לשאר תושבי העיר, אני מקריב את חיי. אני מצדיע לך, המפקד! אז מה עושים עכשיו, אייזנברג? מה עושים? מה, גם אנחנו נצטרך להתאבד כדי לא להדביק את כל האנשים מקרינה רדיואקטיבית? מי זה? אנחנו חוקרי הגרעין של הקגב"ה. התקבל מידע שאתם מפעילים פה כור אטומי. באמת? איציק ואייזנברג, אתם עצורים על החזקת כור גרעיני בשם החוק. איזה כור אטומי, אדוני השוטרים? אתה לא קולט? אתה לא קולט? הוא עובד עליך. זה כור אטומי. קרינה אטומי? מה יקרה לנו? יד! וואו! יד! מוס! מה הולכת? מה הולכת פה? מה הולכת? מה הולכת?
מלצ'רי? לא. אנחנו באנו לאסוף כסף לבעד הבית. לא ככה, אייזנברג. צריך טוב בגינה, זה שומר על הלחות בקרקע. אתה הרסת מעבדה שלי, אה? אל תגיד כן, איציק, אל תגיד כן. כן. יא טיפש! פתשמו, זה מועה. אדון צ'רנוביל הוא בניו. אנחנו לא נותן לכם להשתלט על העיר פתח תקווה ולפתוח לנו כאן כור גרעיני. כור גרעיני? כור גרעיני? כור גרעיני? כור גרעיני! כור גרעיני? מה, זה לא כור גרעיני? כור גרעיני! אני מדען ראשון בכל עולם, מה הצליח לייצר בני אדם, אנשים חיים באמת, ומה שהם יכולים לעשות רק דבר אחד, לרוק. Yeah. אני מוכר אחד כזה $5 מיליון, ואתה, אדוניצי קוברה, הרסת לי זה. גומלת בי. הרסת בי. הרקת. יס! יס! אני רואה שמישהו מתעורר. ישנת טוב לשיחה. האמת, דוקטור, חצי כוח. בתקופה האחרונה אני סובל מנדודי שינה. הלכתי לרופא, אומר לי לחתוך עם הקופאין בלילה. תכניסו את איגור היום. חימום, נראה אותך עכשיו מול פאבל הקצר. וואו! דוקטור צ'רנוביל, מה מצא לך? יש לך עוד לוחמים קקמי כאן, אמה? היא צדרת עכשיו מתחמם. אתה גבר, אה? יש לך קורקינט. החוצה כולה. דביי! נראה אותך עכשיו. אני משאיר אותך לבד עם פרויקט דגל שלי. מי של אי. מי של אי? אי. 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 מי של? גבר אתה? מה עשית? לקחת כל דבר יש לי בחיים. לקחת מעבדה שלי, לקחת חיילים שלי, לקחת רעיון סטארט-אפ שלי. עכשיו הגיע הזמן לקחת גם אותי. הזיות.